הקושי הכי גדול הוא לקום בבוקר ולשאול את עצמך, מי אני עכשיו? להבין שמשהו השתנה, ושהחיים שלי נראים אחרת ממה שהכרתי. יש רגע כזה שבו אני צריכה להתרגל לגרסה חדשה של עצמי, והיו גם לילות שידעתי שאני לא אחזור להיות מי שהייתי בעבר, אבל אני נחושה לשפר את ההווה ולא אעצור עד שהעתיד ייראה טוב יותר, עבורי ועבור הקרובים אליי. אבל זה לא הסיפור שלי, זה הסיפור של אלנה טרופנוב, שורדת השבי שחזרה מהתופת ובונה את החיים שלה מחדש, יום אחרי יום. הדרך עוד ארוכה, אבל אני כבר לא מפחדת, כי אני יודעת שזה תהליך, ואני עושה אותו יחד עם ביטוח לאומי. פעילות בחדר כושר, הדרכת עולים, טיפולי רפואה משלימה, פיזיותרפיה או עיסוי רפואי. העיקר למצוא את תהליך השיקום שמחזק אותי. הביטוח הלאומי מאפשר לי לבחור מה שמתאים לי, וזה דוחף אותי להמשיך קדימה. פנו לפקידת השיקום שלכם בביטוח הלאומי.